השישית אצלי בלב! אצלי בלב! אני לא יודע מה לעשות. יושבת איתי פה זקינה כבר 20 שנה, היא עובדת על איזושהי מרוקאית, אבל עכשיו אני לא מטומטמת, אני יודעת שהיא זקנזית. עם התלבושת שלה, וואי זלדה. או, זלדה. אהלן מסעודה. מה נשמע, מה שלומך? בסדר. يا بابا الشمي تجاري ليات لا تكبر عليك انا وقع عليها انا كبسي اخذ بونا تجاري ولي ليات عارف شو اللي كبر عليك انا تجاري انا كبسيها اي سكان لك لو داعج ريشانو اشتقعي سما كان يسفسان من مخيم بكيتشو اني شو انتو تاخذ شفشيله شالي ابن عدونا لي راكي تايمن ايجي عبارات אני אגיד לך את האמת. אני פעם הייתי אשכנזית, עכשיו אני מרוקאית. לא הבנתי. אני אסביר. את מכירה את כל האנשים שהם השתכנזות? אז אני התמרקנתי. עכשיו אני מבינה. איפה? הבנתי. תגידי רגע, בוא נבדוק אם את מרוקאית אמיתית. את יודעת להכין מופליטה? בטח. עם מטבוחה? בטח. קוסקוס? בטח. יחסו? מה זה? אתם רואים מי סקינזית מלידה. יש עליה סקינזית למעט אני בד"ץ. סקינזית בד"ץ. אני לא בד"ץ, אני הרב מחפוד. יעלק הרב מחפוד שקרנית. את מסקרת באמת הכניסות למושב. תראי מי עובר פה. מי זה עובר? אני יושבת פה. כל יום בין 4 ל-2 הוא עובר פה עם הפלאפון שלו. עכשיו אנחנו במרוקו, לא נעים לו להגיד שלום. אני אומרת לו שלום, הוא לא עונה. שלום, הוא לא עונה. את רואה? הוא לא עונה לי. איזה עכשיו משוגע. אני נעלבתי. את מבינה? איזה משוגע. אין, העולם שלנו משוגע. משוגע. אצלנו במרוקו לא יש סמארטפון, ולא היה לנו פלאפון, והסתדרנו ברוך השם, היה לנו פלאפון ועגבניה. וזהו, ברוך השם. בדור שלנו היה רק שמעון פרס ודינוזאורים. את צודקת, אני לא מבינה מה זה, אבל את צודקת. מי האחור? וואי, את לא... תראי מי זה. שהם הפקצות האלה, כל יום היא עוברות פה, בין 4 ל-2 אני יושבת, מסתכלת על השמיים, הן עוברות, מסתירות. את צודקת, מסתירות, אבל אם 100,000 שקיות, אם לא יותר. כמה שקיות של בגדים, יא ווילי, איזה שקיות. עכשיו יום אחד אני שואלת אותם, תגידו לי רגע, כמה בגדים יש לכם בארון? את יודעת מה אמרו לי? מה הם אמרו לי? 100 בגדים. אני השתגעתי, נפלתי, כמעט הזמנתי לעצמי אמבולנס. אני מהבגדים, אתה יודע מה היה אצלנו במרוקו? שים לה אחת לאכול, ולשבת, וזהו, יחסרה עליכם. זהו, שים לה אחת לאכול ולשבת. ובכל המועד. היינו לפי מצטל. שוחים בתוך השנייה. שוחים. יא חסרת, מחזירה אותי לתקופה, יא אללה. בוא, אני אספר לך סיפור, אני יום אחד הולכת ברחוב, רגע. תחזור, לא משנה, תראי אותו. איזה משוגע, כל היום כסף, בורשווה כסף. משוגע. עכשיו יום אחד הוא עובר פה, אני שואלת אותו, תגידי לי, רגע, מה אתה כל היום סופר כסף, תתרום את זה, תלמוד תורה, ולי עני, ולי צדקה, אני לא מבין. ואת יודעת מה הוא אמר לי? חכי רגע, אני מדבר בפלאפון. זה מה שהוא אמר לי. אני נעלבתי, אין, זה לא עולם. משוגע. זה לא עולם. זה בית משוגעים. את צודקת, זה לא עולם. זה בית משוגעים. תסביר. זה לא עולם, זה בית משוגעים. משוגעים, מאבדים ברקסים, לא מאופסים על החיים, בלי טסטים עולים, יורדים מהפסים, עושים פשע, ישראלים מהירו בעצבנים 9, ולא צריך כרטיס להיכנס לסרט, המציאות עולה על כל דמיון וגם נושכת, פוליטיקאים מבטיחים וקריינית אומרת, אחרי הפרסומות תהיה אחרת, סרט. זה לא עולם, זה בית משוגעים. כולם כצורים וגם הנישאות על החיים. משימות חכים וריגולים. כולם כצורים
מוכרח ללמוד את התנ"ך בשביל לדעת שאסור לרצוח, שלגנוב זה לא טוב, שצריך לכבד את ההורים, לא לשכוח. האישה זו ברכה, ילדים זה שמחה, איך תאהב את האחר, אתה בקושי אוהב את עצמך. עולם זה בית משוגעים, כולם כאן זורקים, וגם אני שרוט על החיים. בזינות חכים ואיחולים, כולם כאן זורקים, בסוף הכל שקוף מול אלוהים. שיש פוליטיקה ורעש, הטרור החדש, חיים כל החורף וכל יום זה מלחמה, שחיתויות בצמרת, אדמה בוערת והכבאיות רובן מקום המדינה. אז פותח את העיניים ומבין את המצב לבד, ישראלים אנחנו שבט אחד, ולמרות המחלוקות האמונה בליבי לעד, שעוד נחזיר את פתרנו שעבר. תמשיך להתלחם, כבר יש זמן עבודה. מתי תבין שככה זה לא מי זה? מי זה המחוץ? זה השחור. אני אצטרף בשביל שידוע לי, יבוא. ביתר, תקבל מהם. טוב, שקט שם בקהל. בתור המשנה למלך, ככה הכנתי קצת דברי ברכה. אני אקריא ברשותכם. המלך לעולם יחיה. טוב, עד פה הכנתי, מפה אני קצת יאלתר. אז באמת ככה, לכבוד יום ההולדת שלך מלכי, חשבתי קצת מה אני יכול לברך אותך. אבל אז הבנתי שבעצם אני צריך פשוט להסתכל מסביבי. תסתכלו.
ממלכה מושלמת. פשוט הממלכה פורחת, משגשגת. הכלכלה חזקה, לידיעתכם, מדד דאו ג'ונס עלה ב5%. האבטלה נמוכה, המובטלים היחידים זה הפסיכיאטרים. אנחנו מייצאים תבואה ודגן לכל הארצות שמסביב. 37 מדינה. יש סיור פעם בשבועיים בערך. קורנפלקס פעמיים בשבוע. לחמניות. טריות או לא. בקיצור, מצב מושלם, אוטופי. וכל זאת הודות לך מלכי האהוב שהיום חוגג יום הולדת 388, אז תודה רבה. תודה רבה לך. באותה הזדמנות, אדוני המלך, רציתי להביא את מתנה של כוכב הסעת העתידות הגדולה, אשר מסיבות אישיות לא יכלה להשתתף בשמחתו של אדוני המלך. שרת. זוהי מתנה לך, אדוני המלך, היא גם את דבר הברכה קצרה שברשותך אני אקריא. למלכנו האהוב והנערץ, אני מביאה לך טלסקופ חדש זה, כדי שתוכל לראות את הכוכב בכל אחד, ושיהיה לך המזל. יידיש. וואו, תמסור כוכבה, תודתי הרבה. מסור אדוני המלך, מזל טוב. תודה. טוב, תודה רבה לכם שבאתם לשמוח בשמחת המלך. לילה טוב. נו, אז איך היה? היה באמת מעולה, תודה רבה לך, הכל היה מושלם, באמת. אוהבו את המאפים, הכל נהדר. הנאום בכלל, נאום מרגש, באמת. כל מילה בסלע. כן, נקווה בעזרת השם שהמצב יישאר ככה לאורך ימים ושנים, שהכלכלה תמשיך להתחזק, שהאינפלציה תרד, נעלה את הריבית וככה לאט לאט. טוב, תשמע, זה היה לילה טוב. המלך גבריאל, אוי שלום, לפגוש אותך, באמת אתה... המלך גבריאל, תקשיב, המלך גבריאל, ביום שלישי אני עורך ברית מילה, אני רוצה שתהיה שם עורך כבוד שלי. המלך גבריאל, אני אסתיר לך מקום ליד הכיסא שלי, והפעם קוראים לילד אליהו, על שמי, נמאס לי, פעם אליהו. מיכאל, יום שלישי, ברית מילה. שלום עליכם, שלום. קוראים לי מהרגיע השביעי, חייב לבוא. מה איתך? לא רואים אותך. אוי, פה נגיד לשמוע את זה רע. את לא מבינה? הייתי אצל משפחה, חבורה של אשכנזים, האכילו אותי כפטר כל השבת. אצל משפחה מרוקאית, את לא מבינה איזה אוכל, פיצוצים, משהו מדהים. מה? תאמיני לי איזה נחת בעולם, באמת. פשוט אני נהנה. כל רגע אני נהנה פה. אבל הלכתי כמה שעות לשבת, וכבר רציתי לחזור. שמעת את החדשות? מה קרה?
מה באמת? טוב, אני לא הבנתי. שומן הלכה לשם. אמא שותה המון קפה, אבא קורא המוניטור, המון בנות. מתי זה קסטרו? יושב בית הסדרה. בבית או בית שלי? אני לא מבינה. טוב, אח שלי, הגיע הבית שלום, מה קרה? הפכת לדעתי אתה... זה פה כפייה דתית לכל הבית? יאללה, לא לריב. סבתא, מה נשמע? סבתא? מה נשמע? מישהו אמר משהו? אני שמעתי רעש? אבא? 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 אבא, אתה יכול להתייחס אלינו בבקשה? די, יוסי, עזוב לי את העיתון, אני עובד בשביל העיתון הזה. אתה לא עובד. אני בן עבודות. אני שומר לכם על הטלוויזיה. אמא, בוא יאללה, תכף כולם לקום. יאללה, קידוש. מישהו יכול לעזור לי לקום? מי שלי? לא משנה, אני שוברים. אז תקרבי אותי קצת. תודה. בואנה, רגע, לפני שמתחילים, חייבים לעשות פלפוש, כאילו, שמע. כולם לחייב. אמא, בתשובה. בואי יוסי. יוסי, זה המקום שלך. יאללה, סטות, איך לעשות סלפי, יאללה. שהייתי קטנה, לא היה לי סלפוש. אבא עומדים בקידוש. אתה עומד בקידוש. ג'וני, תביא לי את זה הישן של יוסי, אתה יודע, נו, כיפה, מה שיוסי אמר. חשבתי שזה סמרטוט. תביא. יופי. לוקי, נראה לי שזה על הראש. אני ידעתי. היום יום חמישי. שבת, זה הוחלף. לא אמרו לי. כן, זה מוחלף הלילה. ויחולו השמיים והארץ. אני יודע, יוסי, אני למדתי באפיפיור. ויחולו השמיים והארץ וכל צבא. הצבא הרוסי, יחפש, אני יודע, יוסי. יאללה, תן לו לקדש, יאללה. פריאה ככה. ג'וני? סבתא רוצה? תביא לי אבל אני שם. יאללה, נטילת ידיים. יאללה, אולי נלך לים. יאללה, בוא נלך לים. כן, ואני דואג. אמא, אני לא נוסע בשבת. אבל יוסי, למה? זה הגיבוש המשפחתי שלנו. אמא, את יודעת שאני שומר שבת, אני לא נוסע בשבת, אמא. יוסי, זה רק 5 דקות. אני דואג, יוסי. מה זה שני? יוסי, יאללה, גיבוש תבוא, יקר. אמא. שלמה, הרב הזה, הכל בסדר. יאללה, נו, גיבוש משפחתי, מי צריך אותו? די, יאללה, לא תירגע, טוב? לך שבת שלום. מישהו יכול לבוא לעזור לי לקום? אמא, בואי כבר. חייב את שלמה לדבר איתו. הוא מגיע. שלמה, מה נשמע? או, יוסי, שבת שלום, מה שלומך? שם. בוא, תסתול ידיים. שם, נוכל. לא, תודה רבה, אני כבר עשיתי המוציא. בסדר, אז תאכל, לא צריך קידום. לא, תודה רבה. אני רואה כבר אחר כך. אתה רואה שכבר
הספקתם לאכול? שמע, שלמה, אני חייב לספר לך משהו. זה לא אכלנו, זה אכל. משפחה נסעה לים. תשמע, באמת, שלמה, כל מה שבניתי בחודשיים האלה, אני ממש שמח שהתחלתי להתקרב, לשמור שבת. אבל המשפחה כאילו בדיוק ההפך, אתה מבין? ההורים שלי מקריבים אותי מחר להתחיל את הלימודים בתיכון פה. אני לא יודע מה יקרה, כל מה שבניתי בחודשיים האלה, לא יודע, נראה לי אני הולך להתפרק שם, אני לא יודע מה לעשות. יוסי, תשמע, אני באמת מבין את הקושי. אנחנו צריכים לדעת בחיים שלפעמים יש קשיים, אבל אף פעם אנחנו לא נכנעים. טוב, יאללה, בוא נלמד משהו. בוא נלמד. התשובה סוחפת לי. לכל עוצם הווייתה הפנימית. אני לא מצליח להירדם. לך, תקשיב, נשאר מלא אוכל מהמשתה אתמול. אני אגיד לך, אתה נרדם תוך שנייה, אתה... באמת. לא. אז מה תעשה? תנגן לי. כן. עדיין לא מצליח להירדם, לא עזר לי, לא יודע, מה נעשה? תקבול לכוכבה. כוכבה! כן, זה היה מים. אדוני המלך, איזה ריח של דרמטיות באוויר, אני מראה לך. ריח הקריסטליות כזאת באוויר, אדוני המלך. וואו, הרבה עוצמות פה יש פה. אדוני המלך? קרה משהו? אני לא מצליח להירדם. מה? ספר לי, מה קרה? מה מעיב לך על הלב חוץ מהכבש הזאת? אני לא יודע, כלום, פשוט אני יודע, בלי סיבה. חלום בלהות? אוכל מקולקל לך משתה? מה קרה? משהו? לא יודע. טוב, נו, מה בינך לבין הפחד, אדוני המלך? תראה, זה קורה לי לעיתים קרובות, אתה יודע, נדודי שינה עונתיים כאלה, זה קורה לי לעיתים קרובות. תראה, מה שאני הכי אוהבת לעשות בזמנים כאלה, זה לצפות בכוכבים ולהרגיע את הנפש שלי כשקורית לי, אתה מבין, אני מרגיע אותה, מרגיע. תראה, אני מציעה לך, תיקח את הטלסקופ שהבאתי לך אתמול, תצפה בכוכבים ותירגע, אני בטוחה. הנה. ככה, אדוני המלך, הבט בכוכבים, אם תוכל לספור אותם. או יעזר לך, סתם. אני בינתיים אצפה לי ברחבי הממלכה בכדור שלי.
היה מסוכן. איזה מעניין. תראו, מתקרב. וואי, הכניס לו גול בארוחה, הביא לו ככה. איזה צחקים. וואי. יואו אלוהים, תראו הציפורניים שלי. עלק שלי בקנטים, מתקלף בלי סוף. כן, ראיתי. מה אני אעשה, אדוני המלך? מה אני אעשה, תגיד לי? אוי, לא. אדוני המלך, יש ערפל שחרחר בתוך הכדור מחשב להישבר. כן, ראיתי. משהו רע מאוד עומד לקרות, אדוני המלך, אני לא יודעת. מה? אדוני המלך. לא, זה עובר את מה זה, זה קרה, לא. אדוני המלך, מה קרה? לא יכול להיות, לא. משרתים. לא יודעת מה קרה, לא, הוא משתגע. לא יודעת מה קרה. לא יודעת. מערונה. לא יודעת מה קרה, לא. צופנה. מה קרה? מה? מלך. בוא, תהיה שם. מה הכוכבים על הבוקר? על הלילה. לא, עכשיו אני רציני, מהר. אני רואה. הצייד נוגע בדובה הגדולה. מה? הם לא שומרים נגיעה? לא, עכשיו אני רציני, שם, תסתכל. אין שם כלום. שינה, הלכה. נו, אני רציני. איפה? מה אתה רוצה? נו, אתה לא רואה? לא, זה לא אמיתי, רגע, לא. אני לא מאמין. אני לא מאמין. לא, זה לא קורה לנו. לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה אומר שממחר כל מי שאוכל תבואה משתגע. זה אומר שתוך שנה כולם משוגעים. חבל עליה, אין לה סיכוי להצליח להיות שם, קשה שם. מה לעשות? כולם יודעים לשם. דווקא באמת, היא הייתה נשמה טובה. קול, מה נשמע? קול, מה המצב? מה, איפה אשתך? ברוך השם. איפה אשתך? ברוך השם. איפה אשתך? אשתי, בת קול. תסלחו קצת לבעלים, נהיה קצת כבד שמיעה לאחרונה. למי קראנו פרדינה? אני אמרתי כבד שמיעה. עכשיו אני מבין. מה, איך הנצח האחרון ביחד? טוב, לא נגמר. אז מה חדש איתכם? מה? חדש איתכם? משהו חדש, מה חדש? טוב, צריך לצעוק, שומע. תשמעו קטע. לא שוב. אני עומד לקומר בכניסה לגן עדן, ומגיעה נשמה. שאלתי אותה, איך קוראים לך? והיא נעלמת. ומופיעה. שאלתי אותה, רגע, מאיפה באת? והיא עוד פעם נעלמת. ועוד פעם מופיעה. אמרתי, שוי, לפחות נחמדתי. והיא עוד פעם נעלמה. אז אני צועק להם, תפסיקו כבר עם ההחייאה המלאכותית הזאת. טוב, תפסיק לבלבל לצעירים האלה את המוח. אתה בסיפורים שלך. לא, נפרד בדיווחים שלך. אני? דיווחים? מה אתה עושה? לא, תראה, קול, מה תסביר לו? מה זה? זה קרוב. וזה? זה גם קרוב. וזה? זה ראש קרוב. השכינה מתגלה בין שני הקרובים, יא טמבלה.
חסומות עקב מותם של 23 עורכי דין. סוכת פיגוע וסוכה מאורו של לוויתן, החשודים שרו של עשיו וסדרה אחת. בהמשך, 3 פועלים נפלו... רגע, יש לך משהו יותר בשבילנו? כן, כדאי לכם ללכת למורות אופנים. מה, למה? כי איך להגיד את זה... אתם דמות! יש לך אולי משהו יותר חשוב, שמן זה אופי. הודעה ישירה מהאלוקים, אתם יורדים לשם שנה הבאה. אני אוהב אותם. משהו. מה אתם חרשים? אתם יורדים לשם תוך שנה? מה? תראי, יש פה הצד משהו לפנטהאוס ברקיע שביעי. לא נודע כן אתה. שומעים? תעצור. למה אתה מאחר? הגעתי מהתפילה עכשיו. הגעת בספר חילוני, למה מתפללים פה? פה עושים בגרויות. אתה רוצה לעשות עם בגרות? כן. אז תבוא ללמוד פה בגרויות, אל תתפלל פה. ופעם אחרונה שאתה עושה את זה. רונה, יחנות, תפסיק כבר לעשות מתמטיקה. גרור את זה, יאללה. גרור את זה. גרור את די, אל תדאג, המורה תדאג, המורה וואי חבר'ה, תקשיבו, אין מצב אני רוצה לתת לי סטלפוס. עכשיו פריע לי פה סטלפוס. לא, אתה לא מסתגרב. מה נראה לך, גועל נפש? תקשיבו, עכשיו סטלפי מצחיק כזה, נשור לנו את זה. חבר'ה שומעים? כל אחד תופס את הכיסא שלו וזורק על המורה. אני אעזור להשתיק אותה.
תהיי בשקט. השיחה התחנה אישית, את לא מבינה, תהיי בשקט. תודה. שלום חמודים, אני המורה אליסיה, הפרעה חדשה שלכם. בואו יש לנו פה תלמיד חדש, אני שמעתי את זה מרדוסון. איך קוראים לך שם בסוף? דוד. יוסי. בואו נעשה היכרות קצרה של השמות, כי אני סופרת איך קוראים לך? חן מה? חן פן. ואיך קוראים לך? חן. חן מה? חנון. חשה, ואיך קוראים לך בסוף? המורה. כן. אפשר לצאת רגע? כן. חבר'ה, כולם החוצה! אני הסכמתי רק לא לצאת. אני הסכמתי רק כולם לשבת, אנחנו באמצע שיעור. כולם לשבת, אני הסכמתי רק לא לצאת. טוב, כולם לא תהיה עכשיו צריכה מתמטיקה מתחילים ללמוד. גם כן. לומדים מתמטיקה. יאללה, סוף סוף לומדים. רק לך להוציא מתמטיקה. תוציא בבקשה. אל תתחזקי, שאני לא אצא לך החוצה. לא. תוציא מתמטיקה. שאני לא אצא לרשום פה איקסים על הלוח. הסתכלתי עליך מקודם, דווקא היית נראה לי בחור רציני. אני אומר לך, אתה נשאר פה, תוך שנה, אתה כמונו. וואי, מה עושים? מה נעשה? כל המלאכה הולכת להשתגע, מה עושים? תאכל גם להשתגע? איזה עוד אפשרות יש לנו? חייבים לאכול. לא נראה לי. אפשר גם לאכול מהתבואה שלנו באוצר המלך. יש לנו לפחות עוד שנה אחת נראה לי. אבל מה זה שווה? אנחנו נהיה הנורמלים היחידים, אז בעצם זה גם אנחנו משוגעים, כאילו זה לא משנה. בגלל זה, לא יודע, אין לי מושג מאוד, לא יודע מה לעשות. מה נעשה, וואי. כבוד המלך. טוב, צופנה. טוב. שמעתי שהיה לאדוני המלך יום הולדת. כן, כן. מזל טוב. עד מרץ. שיהיה בהצלחה. מה נעשה? נוכל להשתגע? הוא לא נוכל, זה נשאר היחידים. שלום המלך, שלום. בוקר טוב. אז מה נעשה? אוכלים. מה? למה שואל מה לקחה? לא, הכל בסדר. לא. מה נעשה? אתם משתגעים, מה נעשה? נאכל? לא נאכל? מה נעשה? Go get the pistol and... מה לעשות? רגע, מה קרה בסוף? מה? אנחנו יורדים לשם? זה לשם? מה נעשה? אני לא מאמין, זה אמיתי? אני לא רוצה לרדת לשם. מה זה הדבר הזה? אני לא... זה לא היה בדיחה. מה זה? אין מצב שאני יורד לשם. מה זה? מה אתם רוצים ממנו? אל תרדו. עזבו אותנו.
תרדו. מי אתם? לא כדאי לכם לרדת. אני אומר לך, תראה. מי הם? אתם... מה אתם? סתם עולם... מה זה? מה אתם רוצים ממנו? יש שם תקווה, יש שם אמת. עולם זה תעזבו את האמת. תעזבו, אבל די! תצליחו, אני מי אתם אומר אבל? לכם. עולם של שקר, זה מה שזה. עולם של שקר? יש שם גם אמת. יש אמת. אין תקווה, אין לרדת שלא חטא. יש תורה, מצוות, חוקים. אני אומר לך, אחי, מניסיון לא כדאי לך לרדת. די, תעזבו את די. הקדוש ברוך הוא שלח אותך, יש לך שליחות, תרד. אין תקווה, אין בן אדם שלא חטא שם. כולם עובדים את זה. די, תעזבו אותנו. תרד. אין, טוב לכם פה, אתם יוחלף, הכל קדוש, קרובים להם. הם מבלבלים אותי. תרד. אין לך למה לרדת, טוב לך פה. לא לרדת? לא, יש לך תקווה, יש לך אמת. יש תקווה, עולם שלם של שקר. תרד. די. למה כולם אומרים די? יוסי, אתה יודע מה השעה עכשיו? למה אתה בשעה כזאת? מה זאת אומרת? אמא, יש עכשיו תפילה. רגע, שנייה, אני לא מבינה. מתי נגמרת התפילה הזאת שלך? 8:30 בערך. 8:30? אבל יוסי, הלימודים שלך מתחילים ב8, אתה תאחר. נו אמא, אני אלך להתפלל ואחרי זה אלך ללימודים. דובי, תגיד לו משהו. יוסי, בן שלי לא יאחר ללימודים. אבא, אתה יודע בכלל מתי מתחיל לי הלימודים? בטח. ב8. אבא, נו, זה לא מעניין אותך בכלל, למה פתאום אתה מתערב? אמא, אני הולך להתפלל, לא אכפת לי. יוסי, אתה לא יכול ככה, זה או לימודים או תפילה. התפילה, לא הולך ללמוד היום, בסדר? יוסי, אתה רוצה להיות עובד סבל? זה מה שאתה רוצה להיות? לא אכפת לי, אבא. אבא שלי היה מדען טילים ברוסיה, אתה לא תהיה עובד סבל! נמאס לי כבר, אני הולך להתפלל! אני לא יודעת מה לעשות, דובי, אני מפחדת. אל תדאג יהיה בסדר, הוא כאילו התמכרות. דובי, אתה בטוח? אני מפחדת שהוא ירוס לנו את המשפחה. אל תדאגי, יש את ג'וני. בואי תקפיץ אותי לעבודה, רגע, דובי, אתה לא עובד. אז אני אקפיץ אותך. יש את ג'וני שיערוץ. נמאס לי כבר! לא אכפת לי בכלל ממני. כל מה שמעניין אותם זה כמה הצירים שלי טובים, כמה אני מצליח בחיים. הם לא יודעים מה אני באמת רוצה, הם לא יודעים מה אני מרגיש, הם לא יודעים שאני רוצה להיות איש קדוש. נמאס לי! השכלה! לימודים! די! המורים, לוחצים! כיבוד הורים, צריך להתקדם בחיים! איפה המצפון הפנימי שלך? לא יודע. אהבתי את התורה, אסור לך ללכת לשם, הם לא ייתנו לך להתפלל. כסף! אהבת התורה, קדמה! רוחניות, כיבוד הורים! לימוד תורה, אני לא יודע מה לעשות! רוחניות! השכלה! כן, כמות.
מה זה? תתרגלו לעמוד החוצה, נו החוצה, החוצה. וואי, מה נעשה? המשוגעים כבר הגיעו עד הארמון. אפילו השרים השתגעו. מה נעשה? מה, נאכל מהתבואה ואז נשתגע? לא יודע. או שלא נאכל ואז נהיה הנורמלים היחידים? מה עושים? לא יודע. רגע. יש לי רעיון, יש לי משהו. אני חושב שנאכל, אנחנו חייבים, אי אפשר להישאר יחידים השבועים, חייבים לאכול. אז נאכל, אבל נעשה לעצמנו סימן על המצח. אני מבין מה אתה אומר. בעצם, אנחנו חייבים לאכול כדי שלא נהיה הנורמלים היחידים, אבל כל פעם שנסתכל אחד על השני ונראה את הנקודה על המצח, אז בעצם נבין שאנחנו משוגעים, ואז עצם ההבנה הזאת זה סוג של שפיות. כן, יפה, הבנת אותי. זה נראה לי הפתרון היחידי. כן, אני גם חושב. נעשה את זה? נשתגע אבל. אבל זה נראה לי זאת היחידה. מה לעשות? אז נעשה את זה? כן. בטוח? לא. אם נעשה את זה, אין מה לעשות, זהו, אי אפשר להשאיר את הגלגל. אבל זה הכי טוב שאפשר לעשות. אז נראה לי שנלך על זה. מה כן? נראה לי. 3, 4 ו... המלאך גבריאל, הוא התעלף! תקום! תקום! המלאך גבריאל, מה נשמע? שלום עליכם. בוא נספר מה קרה. אתה מבין מה קרה לנו? כל היום פה קודם, אמרו לנו שאנחנו יורדים לשם. כל הבת לנו אמרו לנו שאנחנו יורדים לשם, אני לא רוצה לרדת לשם. תסביר לכם משהו. צריך להסביר לכם משהו מאוד חשוב. עולה למטה, יהיה לכם תורה ומצוות. לא יהיה לכם קשה, הגוף יקשה עליכם. אבל יהיה לכם תורה, יהיה לכם מצוות. תקראו את המצוות האלה. תזכרו בי, בעולם שלמעלה, מאיפה שבאתם. ותבטיחו לי כשתלכו למטה, תלכו שם כאילו זה המקום הטבעי שלכם. מעניק לכם את זה. זיכרון בינינו.
ממהרים פה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. ברכו את השם המבורך, ברוך השם המבורך לעולם ועד. ברוך השם המבורך לעולם ועד. ברוך אתה השם הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אשר אלוקינו אשר השם אלוקיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ותוכלו לתקן חלומות בלעדיי הדבר הזה. על הכבוד לאל עליון גואלם. לא בא לך לקום? לא, חבר'ה. ברוך אתה השם גאל ישראל. ביי ביי ביי. השם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום. עלינו לשבח אדון הכל. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. חבר'ה, לפני שהולכים הביתה, אולי נראתה כמו איזה בית קברות. בואו ככה, לפני שנלך הביתה נתחזק לכבוד פורים. וזכנו ותקבל קדושת פורים באמת. וזכנו יום טוב ותקבל קדושת פורים באמת. עמלק תסתלק, עמלק תסתלק מהמוח והלב. יום טוב, יום טוב. יוסי, אתה נראה לי קצת דרוד בזמן האחרון. קרה משהו? תשמע, שלום. זוכר שבאת עליי, אז שבת? וסיפרתי לך שאני ממש שמח שהתחלתי להתקרב. אבל גם סיפרתי לך שההורים שלי מכריחים אותי ללכת לתיכון יותר. עכשיו תקשיב, כמו שחשבתי, כל פעם שאני מגיע לכיתה וחוזר מהתפילה, באמת מרגיש שאני נמצא במקום טוב, קרוב. ואז אני נכנס לכיתה ואני מרגיש איך אני נופל שם. מרגיש לכלוך כזה, תנומה כזה. גם המשפחה כל הזמן מתנגדת, אני לא יודע מה לעשות. יוסי, אני מבין. אני באמת מבין את הקושי. אני זוכר שהייתי בגילך, גם לי היה קושי בחיים. חשבתי שאני אבוד, לא ידעתי מה לעשות. חשבתי שאין טעם להמשיך.
עד שאבא שלי הביא לי את זה. שלמה, מה אתה צוחק עליי? שלמה, אני מדבר איתך, קשה לי, נו, מה אתה מביא שנורקל? מה אתה... יוסי, תשמע. גם אני לא הבנתי מה הקשר בהתחלה. הסתכלתי בקופסה ומצאתי מכתב. מכתב שאבא שלי כתב לי. ככה היה כתוב במכתב. תקשיב טוב, בן. החיים מזמנים לנו כל מיני צלילות. לפעמים אתה נכנס במודע למצב שאתה יודע שיהיה לך קשה לנשום בו, לחיות בנורמליות ולהיות מי שאתה באמת. שאלתי את עצמי, אז למה בכלל להיכנס לשם? להישאר בחוץ, בקל. המשכתי לקרוא את המכתב ומצאתי את התשובה. לפעמים לא שואלים אותנו. ישנם שיגעונות כאלו שעוטפות את העולם שסביבך, ואתה יודע שהשיגעון הזה יעטוף גם אותך. זה העולם, עולם משוגע. אבל בשביל זה יש לנו שנורקל. החוכמה היא לייצר לעצמך שנורקל, צינור אוויר שמאפשר לך לחיות גם אם אתה בתוך המחנק, להיות משוגע אבל לאחוז בנורמליות, לייצר נקודת מגע עם האמת, עם העולם האמיתי. יוסי, זה בדיוק כמו בעולם עם הנשמות. הנשמות בכלל לא רוצות לרדת לעולם הזה. העולם הזה בשבילם הוא כמו לטבוע בים, אבל בשביל לא לטבוע הן צריכות שנורקל. השנורקל שלהם זה התורה והמצוות. זה בדיוק כמו הסיפור של רבי נחמן, תבואת שיגעון. המלך לא רוצה להיות משוגע, הוא בכלל לא רוצה להיכנס למציאות הזאת, אבל הוא חייב. בשביל להיות שם ולא ליפול, הוא צריך נקודה אדומה על המצח, בשביל שהוא יסגור שהוא משוגע. בזכות זה שהוא יסגור שהוא משוגע, הוא לא יהיה כמו כל שאר המשוגעים שהם חושבים שהם נורמליים. אתה מבין, יוסי? הוא לא יהיה כמו כל שאר המשוגעים שהם חושבים שהם נורמליים. אני מבין אותך, שלמה. שלמה, גם אני רוצה שיהיה לי שנורקל. אני חייב שנורקל. אני מרגיש שאני טובע. מה שקורה לי בכיתה, עם המשפחה, בכלל מה שקורה בעולם הזה, כל התאוות האלה, חייב איזה שנורקל, איזה משהו שיחבר אותי לקודש, משהו שייתן אוויר טהור לנשמה שלי, משהו שיחזיק אותי גם שאני עוד שנייה נחנק, שאני עוד שנייה טובע. חייב משהו כזה, שלמה. אני מבין אותך, נכון, שלמה? יוסי, הבנת את הנקודה. זה סודו של השנורקל. השנורקל הקדוש. בהצלחה, יוסי. תודה, שלמה. שם מלא ארגזים.
מה את אומרת? ביחד. משוגעים, מאבדים ברקסים, לא מאופסים על החיים, בלי טסטים עולים, יורדים מהפסים, עושים פשע, ישראלי, מהירו ועצבנים פשע, ולא צריך כרטיס לסרט, המציאות עולה על כל דמיון וגם נושכת, פוליטיקאים מבטיחים לפני, אני אומרת,